בוקר טוב חברים, אנחנו בהדרזות האות ממתת, מדברים על הערת מצח הרצון שמתחילה להתפשט ועתידה להגיע לכל התיקונים, היא תעבור דרך, עתידה להגיע לכל המקומות שהיא אמורה להגיע, אבל היא לא, כטבע הדברים, היא לא קורית בבת אחת. היא קורית באופן הדרגתי וכובשת בהדרגה יותר ויותר מקומות עד שהיא מגיעה ליעדה המוחלט. צריכה לכבוש כל מיני נקודות ציון. הסדר הזה שדברים לא מהירים בבת אחת זה גם חלק מהתיקון. זה חלק מאופיו של עולם האצילות. בנקודים, לא עלינו, כשהייתה שבירת הכלים, אחד הדברים שקרה זה שהאור העיר אור גדול, גדול מאוד בבת אחת, בלי שום הדרגה. מהיר בבת אחת, וזה לא הסיבה שבגלל הייתה שבירת הכלים, אבל ככל שמתקדמים באבולוציה של הפרצופים ומגיעים ושל העולמות, כן? ומגיעים לעולמות יותר מתקדמים, מה שאנחנו רואים זה שהתהליכים מתפרטים, וסדר הפעולות נהיה יותר גדול, זאת אומרת יש יותר הדרגה בפעולות. רואים את זה לכל אורך התלמוד הספירות, לכל אורך כתבי הארי, מה שבמקומות העליונים הראשוניים, כמו נגיד אדם קדמון, גלגלתא, קרה מאוד מהר, כלומר עם רצף מאוד קטן של פעולות, בעולם האצילות הוא קורה בהדרגה. כן? ולכן יש תהליך הדרגתי, כלומר גם אם הערת מצח הרצון מתחילה להעיר, זה עדיין תהליך, כן? כמו מין מבצע צבאי כזה, כן? שבו... צריך, זה לא קורה ביום אחד, אלא צריך לכבוש כל מיני מקומות בדרך, בשביל להשלים את התהליך. פירוש. כן, עד הכנעת בעלי הדין לחלוטין. פירוש. כן, אבל אמרנו, אולי נצליח למצוא את זה. אולי נצליח למצוא את זה, אולי נצליח לאתר את זה, דווקא זו מעניין קצת. אני כבר... אני אנסה לאתר את זה, נראה אם נוכל. אם זה יהיה בקלות, אוללה. יש זוהר, אני לא אמצא את זה עכשיו, אבל... אבל... הוא מתאר שכשתהיה זמן הגאולה, כל המחבלים יתחבאו במחילות שלהם. במנהרות ובמחילות. אבל, טוב, לא נמצא את זה עכשיו. בכל מקרה לעניין, בוא נקרא. פירוש, כמו שנתבאר לעיל באות מ"ג, שרשע דלא את ידה מעלה המלכות לבינה דאריך אנפין, וממעתו מגר כדי להמתיק המלכות בבינה בסוד נקודת המפתחה. כדי שעל ידי זה תוכל המלכות לקבל חוכמה בעת גדלות אין שם. אוקיי? אז זה, אנחנו חוזרים לסוגיה שדיברנו ממנו בעריכות מאוד אתמול, וגם באות מ"ג, של בעצם התפקיד הקריטי שממלא רשע דלא את ידה, בהערת מצח הרצון, אמרנו בגלל זה נקרא מצח הרצון ולא מצח החוכמה, למרות שזה, המצח הוא של חוכמה סתימה, אבל אמרנו שבאורך פלא, לא מאיר מהחוכמה סתימה חוכמה, שזה דבר שמפתיע את כל העולם, כולם מצפים שהוא, כשתיבטן לו ההזדמנות, כשתינתן לו ההזדמנות, הוא יאיר חוכמה חופשי, הוא יגיד, עשו ממני את כל ההגבלות, אני טבעי בחוכמה, אני אאיר חוכמה. ופתאום, כשמסירים ממנו את ההגבלות, במקום חוכמה הוא מאיר חסדים. ולכן אמרנו שזה נקרא מצח הרצון. מי אחראי על זה שהוא מאיר חסדים? מאיפה יש לו חסדים? שאלה מאוד מוזרה, מאיפה יש לו חסדים? טבעו בחוכמה, מאיפה אי פעם הוא קיבל חסדים? ודבר שני, עוד יותר תעלומה, מאיפה ניתן לו הכוח להתגבר על יצרו, ובמקום להאיר חוכמה להאיר חסדים? זה ממש פלא. ולמדנו שבעצם רק גורם מאוד מאוד עליון יכול לעשות דבר כזה. יכול,
כן, בשביל לשנות טבע של טבע כל כך חזק, כמו של חוכמה סתימה, ובעצם לגרום לו לבחור בחסדים, זה צריך להיות רק גורם מאוד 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 עליון. מאוד מאוד עליון. זאת אומרת, תחשבו על זה ככה. תחשבו שיש איזה פרופסור, אוקיי? והפרופסור הזה, הוא, תנסו לדבר איתו על דת, הוא לא יקשיב לכם בחיים. הוא יגיד לכם, אין לי זמן לשטויות שלכם, אני לא, כן, עזבו אותי מכל העמך הזאת, אני לא, זה לא שייך אליי, כן? אני חוקר את הדברים שלי, אני חוקר פיזיקה, מתמטיקה, אני לא יודע מה. דת זה, יש לכם קליינטים אחרים לדבר הזה, אבל אני בספירות עליונות. החסדים האלה לא מעניינים אותי. יום אחד בא לאוניברסיטה שלו מלך העולם, לא יודע מה, נשיא ארצות הברית, והוא רוצה לתת תרומה של מיליונים, מיליארדים. והוא אומר למדען הזה, תשמע, אני, יש לי אוניברסיטאות בכל העולם, אבל אני רוצה לשמוע קידוש של שבת פעם אחת. המדען הזה אומר, מה? מכל הדברים בעולם יש לי פה תגליות בפיזיקה ובמתמטיקה ובביולוגיה ובכימיה ובמה שאתם לא רוצים. והוא לא מתעניין בכל הדברים האלה, הוא מתעניין רק בלשמוע קידוש של שבת, אז נעשה לו קידוש של שבת, בסדר. זאת אומרת, הכוח העליון הזה מאפשר, בעצם הוא היחיד שיכול לכפות על עריך אנפין, על חוכמה סתימה, לשנות את טבעו. כן, כמו שבעל הסולם אומר, מתי אדם מתרצה, נגיד, לשרת מישהו, שהוא מרגיש שהוא עליון עליו. יש לרבש את המשל הזה, לבן אדם ש... יש מישהו שיורד לבעל הסולם, גם זה משל, למשל שבעל הסולם. בן אדם יורד מהרכבת, ומישהו ניגש אליו ואומר לו, אתה מוכן לקחת את המזוודות שלי? תגיד, לך תחפש חברים שלך, אני לא סבל. כן? מי זה בכלל הבן אדם הזה שמעז לפנות אליי? אבל אם זה יהיה איזה חסיד אחד, שהרבי שלו, האדמור שלו מגיע, והאדמור שלו יורד מהרכבת ויגיד לו, ייתן לו את המזוודה שלו. החסיד הזה יעשה את זה בשמחה, ולא רק שהוא יעשה את זה בשמחה, הוא יזכור את זה לכל החיים. שהוא לקח את המזוודות של הרבי שלו, זה לא משנה, רבי או כל בן אדם שהוא מעריך, נגיד בן אדם שהוא מעריץ זה כוכב מוזיקה, כן? זה כוכב ספורט, נגיד מסי. כן, מחר מסי יבוא לישראל, כולם מיליונים שאנשים יריעו ככה ברחוב, ומסי ייגש לאיזה מישהו ויגיד לו, אח שלי, אתה מוכן להקפיץ אותי למשחק? אני צריך מישהו שיסיע אותי, ולא בא לסוע במונית. בן אדם הזה לא ישטוף את המכונית שלו במשך שנים, את המקום שמסי ישב. יש אנשים כאלה, כן? או כל בן אדם שמישהו מעריץ אותו, כן? כוכב. חוכמה סתימה, דרך אגב, הסיפור הזה על האוניברסיטה, הוא סיפור שהיה באמת. בית הכנסת במישל, סיפור משעשע, יש את בית הכנסת באוניברסיטת תל אביב. נקרא שימבליסטה. בית הכנסת שימבליסטה. זה בית, דרך אגב, אחד הבתי כנסת הכי יפים בעולם, לטעמי. זה מקום, הארכיטקטורה שלו פשוט, פשוט יפהפייה. איך זה נראה? בית הכנסת באוניברסיטת תל אביב. מקום מאוד מאוד יפה. אתם לראות פה. מאוד מודרני. מה הסיפור? הסיפור הוא ש יום אחד בא תורם אחד מגדולי התורמים של אוניברסיטת תל אביב לאוניברסיטה. והוא אמר האוניברסיטה מאוד נחמדה, אבל אני רוצה ללכת להתפלל מנחה. עכשיו הוא יהודי שומר מסורת, הוא שוויצרי יהודי שומר מסורת, וסתם בארץ ישראל רוצה. לקחו אותו לאיזה מרתף, מרתף באחד הבניינים, בניין כזה אפרורי,
למטה באיזה מרתף עם ריח של תחב. הוא מסתכל כזה מסביב, ותגיד, אתם נורמליים? פה אתם מתפללים? זה אוניברסיטה ישראלית, אין לכם בית כנסת? לא, זה וככה, וזה נוח. טוב, אני רוצה לתרום תרומה מאוד גדולה, ויחד עם התרומה הזאת אני רוצה גם שיהיה בית כנסת, במרכז האוניברסיטה. עכשיו הוא חשב שהנהלת האוניברסיטה תשאיר רב הנגילה, כן? רואה הם כל כך פלורליסטים, דגלי אשף בכניסה, הכל חופש זה, למה לא? שיהיה גם בית כנסת. הפנים שלהם החבירו כמו סיד, הם לא ידעו איפה לקבור את עצמם, ולקחו את זה להנהלת האוניברסיטה, הנהלת האוניברסיטה בהתחלה סירבה, בדיונים של הנהלת האוניברסיטה, לא, וזה הדתה, ומה זה שייך באוניברסיטה, וכו' וכו', בלגן שלם. אז הוא אומר, תראו חבר'ה, אני אעשה לכם את זה מאוד פשוט. או שאתם בונים את הבית כנסת, או שאין תרומות. פשוט, אני סוגר לכם את הברז. אז הנהלת האוניברסיטה הייתה צריכה לבלוע את הצפרדיה. היו הפגנות. בכל הזמן שבנו את בית הכנסת, זה ממש הפגנות סוערות נגד בית הכנסת. הדתה וזה. על דגלי אשף אין שם הפגנות, כן? אבל על בית כנסת יש. בסוף על הפעם והחמתם הבית כנסת נבנה, כי money talks, כן? זה גורם יותר עליון. בא לבית, ואומר, תשמעו, חבר'ה, הולך להיות פה בית כנסת. רדלה, הגורם העליון הזה, הוא היחיד שיכול לכפות על חוכמה סתימה מיעוט כזה. להגיד לו, תשמע, עכשיו הולך להיות פה חסדים. אני יודע שהטבע שלך זה חוכמה, אבל לא יעזור לך. אני גורם יותר עליון, ועל אפך ועל חמתך הולך להיות פה מיעוט קטנות של חסדים. אתה הולך ללמוד מה זה חסדים. אוקיי? שימו לב, כמו שנתבר לי לבעות ממגים, שרשע דלויות ידע, הגורם היותר עליון מחוכמה סתימה, מעלה המלכות לבינה דאריך הנפין, וממעטו מיגר. אוקיי? חוכמה, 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 עכשיו לא יעזור לך. אני רוצה חסדים עכשיו, זה לא יעזור. כדי להמתיק המלכות בבינה בסוד נקודת המפתחה. זאת אומרת, יש פה איזשהו תהליך של מיתוק. מה התועלת שזה? כדי שעל ידי זה תוכל המלכות לקבל חוכמה בעת גדלות אין שם. זאת אומרת, כן, יש פה איזושהי קטנות מסוימת, אבל התועלת שזה, שבלי חסדים אי אפשר לקבל מלכות אמיתית. אי אפשר לקבל חוכמה אמיתית. ולכן החוכמה הזאת שיש לחוכמה סתימה, לכאורה על הנייר, היא גם היא בפוטנציה. היא חוכמה שאין לה שום השפעה ושום תכלית אמיתית, זה פילוסופיה נטו, ללא מעטפת של חסדים מסביבה. ולכן, רדלה, כופה את חוכמה סתימה לקבל את החסדים הר כגיגית, אוקיי? הר כגיגית, ומעביר אותו תהליך שהוא מקבל חסדים. כמובן, האוניברסיטה והחסידים וזה, זה משל אחד שנתנו, אבל זה יכול לקרות בכל מיני צורות. כן? הכפיית הר כגיגית הזאת. אתם יודעים, יש סוגים של כיבוש, שנקרא כיבוש, כיבוש, כבש את ליבה, כיבוש מאהבה. אוקיי? יכול להיות גם בן אדם שהוא טבעו בחוכמה, אבל הוא מתאהב במישהו. והמישהו הזה, הכוח שלו הוא כוח עליון עליו, והוא מוביל אותו לכיוון של חסדים ולא לכיוון של חוכמה. וגם דרך שבה הדבר הזה יכול להתבצע. בכל מקרה כך או ככה, וזה שנאמר, והאור אישה וכו', דלא את ידה, כת פשיט חד תורנה. הוא פושט תורנה. מה זה תורנה אמרנו? אתם זוכרים מה זה תורנה בארמית? תורנה זה שליטה. מלשון סרני פלישתים. אתם זוכרים? בעל הסולם תרגם לנו את זה. שנייה אחת חברים. תורנה מלשון סרני פלישתים. שנייה אחת.
רק דקה אחת חברים. מה קורה? מה אני לא מוצא את זה? הנה, הנה, תאונה פירושו שליטה, אתם רואים פה, שנייה אחת, תאונה פירושו שליטה, כי הסרני פלישתים מתרגמנן תאוני, וכן אין הקדוש ברוך הוא בא בתאוניה, שפירושו בשליטת זרוע וכוח. זאת אומרת, כשאומרים לנו שרדלה פשיט חד תאונה, זאת אומרת שהוא פושט את השליטה שלו, הוא משליט את רצונו, אוקיי? כת פשיט חד תאונה. הוא עכשיו שולט, רדלה, זאת אומרת, התהליך הזה צריך להבין, הוא קרה לפני גילוי מצח הרצון. הוא סוג של חינוך שעבר חוכמה סתימה, בשביל שכשתגיע העת, הוא יאיר חסדים ולא חוכמה. בעיקר חסדים. אוקיי? זאת אומרת, הוא התקין ממש, הוא התקין לחוכמה סתימה טבע חדש, שאף אחד לא ציפה שיהיה בו. זה מעל הטבע. דבר כזה, כי כולם מכירים את חוכמה. חוכמה הוא, חוכמה סתימה, זה משהו, הוא נאצי של חוכמה, הוא כל היום חוכמה, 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 חוכמה. מאיפה יש לו חסדים זה? כן? זה כמו שתיקחו איזה, אני לא יודע, מה נאצי של מתמטיקה או של פיזיקה, באי בודד, שימו אותו על אי בודד באיזה בית כלא, שימו אותו עם ספרים של מתמטיקה ופיזיקה ומדע. מה תצפו שיצא משם? שהוא ילמד כל היום מדע. פתאום אתם פותחים את הדלת, הוא גדל עם פיוס וכיפה על הראש. מאיפה זה הגיע הדבר הזה? כן, מה, הוא חזר בתשובה, מאיפה זה הגיע? כן? אבל זה בגלל שרשע דלויית ידע כת פשיט חד תאונה. הוא פשט את השליטה שלו. דיינו שאלה המלכות לבינה, שעל ידי זה נתמעט הראש דרך אלפין מחוכמה ובא לחסדים. זאת אומרת, זה תהליך כמעט אפילו הייתי אומר אלים. Okay, לקחת גורם כל כך חזק, כמו חוכמה סתימה, שאף כוח בעולם לא יזיז אותו מחוכמה, ולהיות מסוגל פשוט להזיז אותו משם, ולשים אותו על נתיב של חסדים, זה דבר שהוא לא, הוא לא יעלה על הדעת בכלל. זה דבר כל כך מעל הטבע, זה כמו להרים מסעית. זה דבר שרק רדלה יכול לעשות אותו. רק כוח מאוד מאוד עליון. ואומר, מה הסיבה שהוא עשה את זה? סתם רצה לגרום לו צער, להזיז אותו מהטבע שלו, ממקור האור שלו. דאבה מתקן לעת נערה. לא. יש לו מטרה לרדלה איתה. המטרה של רדלה היא שאם זה לא היה מתבצע, חוכמה סתימה לעולם לא יכול להעיר. לעולם. כי חוכמה לעולם לא יכולה להעיר סתם ככה בלי תיקון של חסדים. אין דבר כזה. חוכמה סתם ללא חסדים, אף אחד לא... זה, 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 יש לזה צמצום, לא נותנים לזה להעיר. אם אתה רוצה, ממטה למעלה. אבל מלמעלה למטה, כמו שמצח הרצון מאיר, זה רק חסדים יכולים להעיר כך. שרדלה, תיקן שליטה זו דקטנות, כדי להעיר אחר כך את הגדלות, בשביל, כי מה רדלה ידע? איזה הוא חכם, במקרה הזה החכם הוא רדלה, איזה הוא חכם הרואה את הנולד. הוא ידע, שלעתיד לבוא, חוכמה סתימה היה לו תפקיד מאוד חשוב. הוא יהיה צריך להעיר במצח הרצון. אבל אם הוא יימשך בטבע שלו של חוכמה, זה סתם, זה חוכמה, זה לא ייתנו לזה להעיר, וזה לא יעשה שום אפק. ולכן חוכמה היה צריך חייב את המיתוק, חוכמה סתימה חייב את המיתוק הזה, של חסדים שרק רדלה יכול לעשות אותו. בכדי שהוא יוכל להעיר אחר כך גדלות. ויוזון ראויים למוחין. כן? כנל בראשית א' דף ז' דיבון תחיל וכבר. ולפיכך, התאונה הזו שתיקן, בטש בעי מוחה ואתגלף, זה תהליך כמעט אלים, הוא בוטש במוח של חוכמה סתימה, שחוכמה סתימה הוא המוח של עתיקה קדישה, ויוצא בו גילוף. גילוף זה נקרא שקע, זה נקרא חיסרון מסוים, שיוצר בחוכמה סתימה, אבל זה חיסרון, לעת תיקון. זה שליטה
שנראית כמעט אלימה, על חוכמה סתימה, אבל היא נועדה לצורך תיקון. כמו המשל של בעל הסולם, כמו ילד, שהוא רואה את אבא שלו שהוא כדר, הוא מכין כלי חימה. הוא רואה שלאבא שלו יש כדורים מאוד יפים, של חימה, הוא מונחים על, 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 על עדן החלון. הכדורים נראים לא מושלמים. ופתאום אחד, ברגע אחד אבא שלו לוקח כדור כזה, מתחיל לעשות בו חור. אז אומר, למה הרסת את הכדור? עשית בו חור, היה כדור מושלם ויפה, ועכשיו אתה עושה בו חור. אז אבא שלו אומר לו, ילדוני, המטרה של החימה הזה הוא לא להיות כדור על, על עדן החלון, הוא להיות כלי. ובשביל לעשות בו כלי, חייבים לעשות בו שקע. זאת אומרת, החיסרון הזה, הילד שהוא מסתכל, הוא חושב שיצרו כאן איזושהי הריסה, איזשהו שקע, כן? גילוף, בכדור החימה הזה. אבל בעצם זה כל התכלית, תכלית המטרה. בשביל מהכדור הזה אי אפשר לפסל כלי. כלי שאחר כך יכול להיות כלי קיבול לאורות. דהיינו, שמיעט אותו וחקק אותו. מי חוקק? זה רדלה חוקק. כי המיעוט נקרא בשם חקיקה. אבל חקיקה זו באה אחר כך, אבל על ידי חקיקה זו באה אחר כך הגדלות. על ידי הורדת המלכות בין הבינה. זאת אומרת, המיעוט הזה, הוא זה שמכשיר את כל העלייה אחר כך. אוקיי? Okay? הוא זה שמכשיר את כל ההערה של חוכמה סתימה, אז ולכן זה נקרא תיקון. ואז והתנהיר בכמה נהירין, ואז חוכמה סתימה מהיר, באיזה אור? לא באור אחד, בכמה נהירין. למה זה כמה נהירין? זה כמה אורות? בגלל שיש פה שני אורות. יש פה אור של חסדים, ואור של חוכמה. זה לא רק אור של חוכמה אחד. בכמה נהירין? מיעוט רבים שניים. כן? יש פה גם אור חסדים וגם אור חוכמה. ולכן זה נחשב כמה אורות. רבים. כי יש לו עכשיו יותר מאור אחד, יש לו גם אור חוכמה וגם אור חסדים. וזה אור שיכול להעיר, וזה האור שנקרא אור הרצון. זה לא אור חוכמה, זה אור רצון. וזה המצח נקרא מצח הרצון. שחזר אליו אור החוכמה, מצד אחד הוא חזר לגדלות, הקטנות לא הייתה לתמיד, היא זמנית. כן? הוא נכנס למצב של קטנות מסוים, שקיבל רק חסדים, אבל אחר כך, רדלה אפשר לו לחזור לגדלות. ועכשיו יש לו גם חסדים וגם חוכמה. מקודם לא הייתה לו גדלות, מקודם היה לו מה שנקרא, כביכול אפילו הייתי אומר קו אחד. ואין בחוכמה ואין בחסדים. ושני האורות יחדיו. ואז הוציא החוכמה סתימה, הערת החוכמה והערת החסדים, אל המצח דאריך אנפין. ועד רבה, והמצח הכי חשיבות אור חסדים. זאת אומרת, עכשיו, אם שואלים אותו את חוכמה סתימה, מה הדגש אצלו? הוא יגיד, הדגש אצלי הוא לא החוכמה, החוכמה בטלה ב-60, יש אצלי חוכמה, אבל היא בטלה ב-60 לחסדים, והערה כזאת היא של חסדים בערת חוכמה, שמגיעה ממקור כל כך עליון כמו חוכמה סתימה, היא הערה שמעידה על רצון, היא מעידה אפילו על קיומו של הגורם יותר גדול שזה רדלה, ולכן זה נקרא מצח הרצון. אוקיי? ואור החוכמה דחה בשביל זון. עד רבה, הוא שם דגש על אור החסדים ואת אור החוכמה הוא מצניע. למה? בשביל זון. כי אכפת לו הוא מרחם על התחתונים. אם חוכמה סתימה בעת הזאת היא לא היה מרחם על התחתונים ואומר, פתחו לי את השערים, יאללה, אני מיר רק חוכמה. נטו חוכמה. מה היה קורה? העולם היה נחרב שוב פעם. היה חורבן העולם, חוכמה סתימה היה פועל ממש כיום הדין, והעולם היה נחרב. כמו שהתבר לי, אבל פה הוא מרחם על הזון, הוא נותן מחסדים. כמו שנדבר על העילות, ממגיעים להן שם. למה? אל תדון אדם עד שתגיע למקומו. אם הוא היה, לא היה לו את הרחמים הללו, הוא היה רואה את זון, הוא היה אומר, אני עכשיו יכול להעיר חוכמה, מה אכפת לי מזון? מה אכפת לי מזון? אם הם היו רוצים לגדול, הם היו גדלים, כמובן, הם לומדים חוכמה. אבל אני מאיר, ושיהיה איתם, שיהיה מה שיהיה. כן? אני לוקח רק את הגוזלים, את ההפרוחים, ואת הביצים ואת ה, את ה, כן, את הביצים שילכו לעזאזל. כן? אבל הוא לא עושה את זה. הוא מרחם עליהם. למה? כי הוא זוכר את הקטנות של עצמו. יש לו השתוות צורה איתם. הוא יכול להזדהות איתם. הוא אומר, אני גם הייתי ככה. אני הייתי גם במדרגה רק של חסדים, תקופה ארוכה.
אז יש לו אחדות איתם. עם כלל, מה שנקרא כלל ישראל. כן? שימו לב, בעל הסולם, תורתו היא תורתו של משיח. בעל הסולם היה חכם עצום, שאין כדוגמתו. מה הפריע לו לשבת בבית המדרש שלו, ופשוט ללמוד תורה, ושלא היה אכפת לו בכלל מעם ישראל. הוא אומר, מי שרוצה ללמוד קבלה, שיבוא ללמוד קבלה. שיבוא לתקן את נפשו. וזהו, שלום על ישראל, מה אכפת לי לכתוב עכשיו מאמרים, לכל מיני, לנסות לשכנע אנשים ללמוד קבלה, כמה שזה חשוב, תורה ומצוות, כל הדבר הזה. מי שלא במדרגה שלי, שיסבור. מה אכפת לי? הוא לא עשה ככה. בעל הסולם, אין צדיק בעולם, יש אולי, הרב נחמן וכו'. אין צדיק בעולם שהיה לו כל כך אכפת מעם ישראל, מכל המדרגות של עם ישראל. הכלל ישראל כולו, ממש. בעל הסולם לא היה סנוב, הוא לא אמר, אני מקובל דגול, מקובל עליון, מסתתר באיזה... באיזה מקום עם מלא תליתות עליי וכיסוי עיניים וכל מיני דברים כאלה, ומי שרוצה שיבוא לחפש אותי. מה פתאום? למה? כי יש פה הזדמנות להעיר, ועד רבה, הדאגה היא לזון, הדאגה היא לכלל ישראל. ולא רק ליחידי סגולה שמסוגלים להבין איזה נוסחאות מסובכות בקבלה. וזה שנאמר, ואפיק, שהוציא, הפיק זה אומר שהוא יכול עכשיו להוציא כלפי חוץ. חוכמה אי אפשר להוציא כלפי חוץ. חסדים אפשר להוציא כלפי חוץ. שהוציא האורות לחוכמה וחסדים. והרשים כבוסיתה די בהי מצחה. שעל ידי זה שהמצח הכריע לקבל החסדים ולדחות החוכמה, נרשמה ההכרעה הזו במצח. Okay, יש פה הכרעה במצח. המצח אומר, אני חסדים. כן? Okay? ואז כולם רואים שזה כי שם השם נקרא עליך ויראו ממקה. זה נאמר על תפילין, נכון? פה אנחנו מדברים על הערה של מצח הרצון. כן? דרך אגב, להבדיל, להבדיל כשיש רק חוכמה, אז מה כתוב? שפניו של מוקשה קרנו, נכון? יש את הפסלים האלה באירופה שרואים משה עם קרניים. זה בגלל שהם טעו בהבנת העברית, כן? הם חשבו קרניים, קרנו זה מלשון קרניים, ולא מלשון radiate, radiance, נכון? כאילו, העירו אור. כל עוד שהמצח יש לו פוטנציאל להעיר חוכמה, בלי חסדים, זה מפחיד מאוד, ולכן משה שם את עצמו, הוא בודד את עצמו מחוץ למחנה, כדי שלא להביל את העם. אבל כשיש את התיקון הזה של החקיקה, להפך מכן, זה חסדים, זה ממש שם השם. שם השם נקרא עליך. בהירו ממקה. שוב, אני לא רוצה לקשר פה בין תפילין להערת מצח הרצון, זה בכך אלא אם כן ילמד את זה במפורש. אבל הרעיון ברור, כן? והתרשים באחד נעורה די קרי רצון. שההכרעה הזו שעשה להעדיף את החסדים על החוכמה, אף על פי שיש לו חוכמה, היא נקראת בשם רצון. ולכן זה נקרא מצח הרצון ולא מצח החוכמה. זאת אומרת, זה דבר יותר גבוה מסתם חוכמה. למרות שזה נראה חסדים, שזה דבר הרבה יותר נמוך, מי שאין לו חוכמה בוחר בחסדים, כן? אומרים, זרוק את השכל, כן? אז מי שאין לו שכל ואומר, זרוק את השכל, אז זה לא איזה משהו גדול. אין לו מה לזרוק, כן? אבל מי שיש לו וחד שכל, והוא זורק את השכל ובוחר בחסדים, זה כבר לא דבר רגיל, כן? זה כבר לא דבר רגיל, ולכן זה נקרא מצח הרצון, היא נקראת בשם רצון. כלומר, אותה קבלת החסדים, שהיו מתחילה על ידי שליטה של עליית המלכות לבינה, זאת אומרת, זה לא סתם קרה, במקום כזה עליון, חוכמה כל כך גדולה, שהחוכמה הזאת יורדת מדרכה של חוכמה ועולה על נתיב של חסדים, זה רק כוח עליון מאוד יכול לעשות דבר כזה. וזה גילוי של מצח הרצון. זה גילוי של רדלה, ולכן זה נקרא מצח הרצון, הוא בעל הבית על ההערה הזאת. כן? הוא חולל אותה. אם זה היה תלוי רק בחוכמה סתימה, זה רק חוכמה. דברים מופלאים שאנחנו לומדים. נעשה אתה לרצון. כמו שנדבר לעיל בעוד ממגיעים לעין שם באורך. בוסיתה פירושו הכרעה לפי העניין, הוא מלשון הסת כמו המסית. זווין ה. זאת אומרת, הבוסיתה כאן זה הסתה, שמסיתים את הנתיב של חוכמה סתימה מחוכמה, להיות חסדים. ולכן, הגילוי הזה
שיש איזשהו כוח, שכשחוכמה סתימה יכול להעיר, הוא מאיר בחסדים ולא בחוכמה, זה גילוי כשלעצמו, כשכוח עליון שהוא אפילו יותר גבוה מחוכמה. וזה רדלה הוא האחראי על הדבר הזה, ולכן ההערה מיוחסת על שמו. כן? שהתיקון הוא של רדלה. מצח הרצון. לא מצח החוכמה, מצח הרצון, למרות שזה המצח של חוכמה סתימה, הוא מגלה את הרצון של רדלה. וטוב חברים, זה דברים עמוקים מאוד, מופלאים, באמת. בזכות בעל הסולם תראו איזה עיון, רק מקריאת דברי ההתרזות בחיים, בחיים בן אנוש. סתם ככה, בן אנוש רגיל, מהנוסח הערמי של ההתרזות בחיים לא היה מבין שיש פה את הדרמה הגדולה הזאת. בזכות בעל הסולם זכינו להבין את הדברים האלה. זכותו תגן לנו אמן ועל כל עם ישראל. ונזכה לראות ולשמוע בשורות טובות, ישועות, נחמות וניצחונות לכל עם ישראל בעת הזאת, בעזרת השם. אמן כן רצון, אמן ואמן, בוקר טוב לכולם חברים.